שמח לכם, ערוץ 20, wherever you are in the world, בעולם. אנחנו פה ככה ביום מיוחד של שידורים, של מוזיקה, של אור, בבוקר פה בירושלים היפה. איזה כיף היה לקום בבוקר, לבוא לפה, להסתובב ברחובות ירושלים. בשבילי חנוכה באמת זה כאילו הנשיקה האחרונה שקיבלנו מחכמי ישראל לפני שיצאנו לגלות הזאת. המתנה הזאת שבכל שנה, בחושך הזה של החורף, בימים הקצרים, אנחנו יוצאים החוצה, לפעמים קר מאוד, רוח קרה, לא משנה אם זה שוודיה או פולין, מרוקו, אמריקה, ואנחנו אומרים, אנחנו יודעים שמתוך החושך הזה אנחנו נצא. חושך קטן, אור קטן מול חושך גדול. ובאמת העניין של חנוכה זה עניין של נר איש וביתו, שהבית מאיר. הבית שלך, אתה שם בפתח של הבית, שהבית שלך הוא מקום חם, הבית שלך הוא מקום מאיר. ובאמת הדבר שהכי מאיר בעולם זה פנים של בן אדם, לב של בן אדם. וזה מה שאנחנו רוצים להיות, להאיר, להוסיף אור. אז אני רוצה להתחיל עם שיר, או להמשיך עם שיר, שמדבר על פנים מוארות של בני אדם, על אדם שמאיר כמו זוהר הרקיע, שאדם נהפך להיות בעצמו אור, כמו משה רבינו. מוכנים חברים? חנוכה, כמו זוהר הרקיע.